טוב, תודה רבה לך. מתן חודורוב, פרשננו כלכלי איתנו, ופרופסור דוב צ'ליחובסקי מאוניברסיטת בן גוריון, ראש תוכנית הבריאות במרכז המחקר טאוב. אנחנו נזקקנו לו כדי שיבהר לנו, שירחיב את הדיון בשאלת הביטוח הסיעודי, שהממשלה החליטה להעניק כל הכל. כן, לא הייתה לה הרבה ברירה, מפני שהייתה צריכה לפתור בעיה אקוטית. ב-1 בינואר 2018 יבוטלו כל הביטוחים הסיעודיים הקולקטיביים, אלה שעשו עובדים במקומות העבודה דרך חברות ביטוח, ויהיה ציבור גדול שפשוט יישאר לא מכוסה, וזה מה שאילץ, אם תרצה, הטריגר שגרם לתוכנית הזו לבוא לאוויר העולם. עכשיו בוא נדבר, ירון, על התוכנית הזו, שהציגו אותה אתמול ליצמן וכחלון, אגב, בבהילות מפתיעה, ממש מעכשיו לעכשיו. מה הסעיפים העיקריים, ורובד ההגנה הבסיסי שמתיימרת להעניק לכל אזרח ואזרח? הם הרי אומרים ממלכתי, נכון? אז בואו נראה מה זה ממלכתי עכשיו על המסך. קודם כל, יבוטלו מבחני ההכנסה לקשישים שצריכים להתאשפז במוסדות חיצוניים, לא בבית. זה אומר שההשתתפות העצמית תהיה נמוכה יחסית לכולם. קופת החולים תישאר אחראית לבריאות הקשיש בכל מקרה, גם במקרה שבו הוא יועבר לבית אבות. זאת אומרת, לא יהיה תמריץ להעביר את הקשיש, להוציא אותו מאחריות קופת החולים. קצבת הסיעוד ברף הגבוה לקשישים תלותיים נזקקים תועלה ל-5,000 שקלים, ויוענקו טיפולי שיניים חינם מגיל 75. זו כמובן הצעה שלא קשורה לתחום הסיעודי, זה יינתן לכולם, וזה טוב שיש טיפולי שיניים. כמובן, עכשיו בוא נראה למי התוכנית הזו עוזרת ולמי היא לא עוזרת. הנה לפניך החלוקה של הקשישים לפי מידת נזקקותם. כאשר מקרב הקשישים הסיעודיים שמטופלים בבית, 160 אלף במספר, הרוב מוגדרים בדרגה הנמוכה, 20% מוגדרים ברף הבינוני, והרף הגבוה שלגביו העלאת הקצבה תחול מונה 25%, כלומר 40 אלף בערך מבין הקשישים שיקבלו עוד 1,500 שקל. אני לא מזלזל בזה, אבל בוא נראה, ירון, את ההבדלים בין התוכנית הנקודתית המסוימת בעלות של מיליארד שקלים שהציגו השרים אתמול, לבין מה שהיינו צריכים לחשוב עליו כעל ביטוח סיעודי ממלכתי. זה כבר השקף השלישי, שבו אתה יכול לראות שבכל העולם כשיש ביטוח סיעוד ממלכתי, הוא אמור לחסות בין 80-90% מהעלות של הסיעוד. כאן אנחנו מדברים על תוכנית שבמקרה הטוב תחסה עד מחצית מהעלות. אמרנו כבר, היא תעלה למשרד האוצר הרבה פחות, ולא פחות חשוב, מקור המימון שלה הוא תקציב המדינה השוטף. בעצם שאלו את כחלון, מאיפה תביא את הכסף? הוא אמר, מה הבעיה? יש צמיחה במשק. רוצה לומר, אם תיפסק הצמיחה, או אם יוחלט על קיצוץ תקציבים מחר בבוקר, אין שום מקור שמאגן את ההתחייבות הזו לטווח ארוך. להבדיל ממצב שבו הייתי אומר, אני מגדיל את פרמיית ביטוח הבריאות הממלכתית שמשולמת לביטוח הלאומי, ומייצר קופה נפרדת, כזו שבה משרד האוצר לא יוכל לגעת או לשחק בה או להעביר ממקום למקום. אגב, משבר הביטוח הסיעודי עצמו נפתר רק למבוטחים מעל גיל 60. הם התקבלו באופן אוטומטי לקופת חולים מבלי שהם יצטרכו לעבור חיתום. אבל הרובד הבסיסי הזה, כן, שדיברנו עליו, הייתי אומר שהוא די מצומצם, והוא רחוק ממה שחבר הכנסת איציק שמולי או אחרים שהציעו את החוק חלמו עליו בזמנו. אפילו ליצמן, שהצעת החוק המקורית שלו הייתה מרחיקת לכת יותר. אתה שוכח לציין ששיעור הקשישים באוכלוסייה הולך וגדל. ברור. בקצב אקספוננציאלי, בקצב עצום. בזכות תוחלת החיים שלו. ועד 2035, אני לא יודע, הוא יגדל בי. פי שניים. זאת אומרת, צריך להביא את זה בחשבון. שיעור בני ה-90 באוכלוסייה יוכפל בתוך 15 שנה, אלה מספרים אדירים. כיוון שיש קשר הדוק בין הגיל הממוצע של האוכלוסייה לבין שיעור התחלואה ואובדן היכולת לדאוג לעצמך. אני חושב שכדאי לראות חלק מהדברים בפרספקטיבה בינלאומית, כי זה נותן לנו איזושהי פרופורציה לדברים. קודם כל, נתייחס לדברים שאמר מתן. אני חושב שזה שאימצנו אוניברסליות זה דבר בהחלט חיובי, וכל תוספת פה היא חיובית. אבל הייתי אומר, אם היינו לוקחים למשל את השיעור של גרמניה, לא מדבר כבר על הולנד ויותר, המדינה הייתה צריכה להוסיף עוד 3 מיליארד שקל. כי אצלנו המימון הפרטי הוא בערך שני שליש מהמימון של הביטוח סעודי, והיחס הוא הפוך בעצם בגרמניה. שם רוב המימון הממשלתי, ואצלנו רוב המימון הוא כמה פרטי. מוציא קשיש? 10,000 שקל פחות או יותר על הטיפול? 12,000, תלוי על מה אנחנו מדברים. זאת אומרת, בפרספקטיבה בינלאומית מאוד חשוב, ובאירופה כבר שם. אירופה כבר יש 16% ו-19% קשישים, לעומת 10% שלנו. אנחנו, יש לנו פה חלון הזדמנויות רציני. לכן, אירופה כבר עברה את האתגר הזה, או עמדה בו, וסך הכל מה שאנחנו אומרים, בואו נאמץ את המודל האירופי.
אנחנו לא צריכים להיות, להמציא פה שום גלגל מחדש, ואצלנו הרבה יותר קל, כי שיעור הקשישים היום אצלנו הוא יותר נמוך, והמודל האירופי חורג בכמה מובנים ממה שהוצג אתמול. לפי חישובך, אנחנו צריכים להגיע ל-4 מיליארד בערך? אני חושב שהיינו צריכים עוד תוספת 3 מיליארד. זה 3.5% מהתקציב הממשלתי בערך, שהוא 470. תלוי איך חושבים, אם אתה כולל שכר וריביות וכן הלאה. בוא נאמר, לא כצעקתה, אני גם טוען שהכסף היום בצורה כזו או אחרת אפילו מצוי במערכת. כי אנחנו צריכים לאחד את כל המקורות, ויש רזרבות גם של קופות חולים וגם חברות הביטוח הפרטיות, שאני חושב שאי אפשר לגעת בהן מבחינה חוקית, אבל צריך לעשות את החשבון ולראות בכמה מדובר. אז זה באשר למימון. מי הם נותני השירות? אני רוצה לגשת, זה קשור לשאלה שלך. ונקודה אחרת שהיא מאוד חשובה, אני חושב, לענייננו, ברוב, כי בכל ארצות אירופה, להוציא בלגיה אולי, נושא הטיפול הסעודי נפרד מהטיפול הרפואי. כי בעיית הטיפול הסעודי היא לא רק בעיה רפואית, היא בחלקה הגדול בעיה חברתית, נפשית, ואין לקופות החולים איזשהו יתרון מובהק בניהול הדבר הזה. לכן ברוב המדינות העולם הפרידו את זה. אנחנו גם טוענים, לפחות אני טוען, שכדאי לעשות מס מיוחד, מס סעוד, כמו שיש לנו מס בריאות. כי אם, לשיטתי, אם יעבירו את הכספים של הביטוח הסעודי לקופות החולים, שהן נמצאות בגרעון ויש להן בעיות גם בלי הביטוח הסעודי, אז אנחנו עלולים לאבד את זה. אבל יש גם יתרון לטיפול באמצעות קופות החולים, מפני שבסך הכל יש מוניטין ליעילותן. מה? בוא נאמר, אני מקבל את זה. בוא נניח שאני אפילו מקבל את זה. אז יש דברים שלא שייכים לקופות החולים בנושא של הטיפול הסעודי. אני חושב שזה מוסכם עלינו. אבל יש כאן בעיה אחרת שבכלל לא נפטרת בפתרון שהוא עלה פה, וזה שהטיפול הסעודי בישראל הוא מאוד מפוצל היום. יש לנו היום את הביטוח הלאומי, יש לנו את משרד הרווחה, יש לנו את משרד הבריאות, ויש לנו את קופות החולים. אתה אומר, לאגד את זה? אחד הדברים הבסיסיים שצריך לעשות, וזה יחסוך לנו הרבה כסף, זה לאגד את זה, ועוד יותר לתכלל את הטיפול בקשיש, כי היום הטיפול בקשיש זה דלת מסתובבת למשפחה. כשהוא יורד מהבית למרפאה, הוא עובר מרשות אחת לשנייה, וככה. אני התנסיתי בזה לאסוני, בעניין, לא טיפול בזקן, אבל בנכה כרוני. ברור. ואני התפעלתי בפעם הראשונה הרבה שנים באיכותה של החברה הישראלית. יש כל כך הרבה עמותות חסד, יעילות, מאירות פנים, ושזה אדם יכול, יש כל הטיפול, הוא לא כל כך רע. אם אתה באוריין, אם אתה אוריין מחשב, אם אתה יודע את מי לשאול, אם אתה יודע למי לפנות, בסך הכל הטיפול הוא יוצא מן הכלל. ירון, לא כל אחד, סליחה, שאני אמרתי, הוא ירון לוד. זה נכון. אז קודם כל, זה דבר אחד. אל תחשוב שלא הסתכלתי על זה גם כך. לא, אז זה דבר אחד, ותלוי מאוד במקרה האינדיבידואלי, אבל אתה יכול להיכנס פה באמת לאיזו סחרחרת בירוקרטית מאוד מאוד בעייתית. ועכשיו אני אומר בהקשר הזה, הזכירו כאן את שר הבריאות, וגם שר האוצר, ואגב, שניהם ליבם בצד הנכון בנושא הזה, זה אני אומר לך מתוך שיחות אישיות איתם בנושא הזה. אני רוצה להעיר עוד דבר, קשור את זה גם לצמיחה של המשק. קודם כל, אצלנו, אצלנו הבעיה יחסית קלה, מכיוון שאצלנו יש שיעור ריבוי טבעי מאוד גבוה ביחס לאירופה. זאת אומרת, אנחנו, יהיה לנו אוכלוסייה תומכת קצת יותר טובה מאשר באירופה. נסתכל 10, 15, 20 שנה קדימה. זה בתנאי שהחרדים יעבדו. ועוד דבר, זה נכון, ועוד דבר שחשוב להזכיר, זה משחרר המון אנשים שמטפלים היום בקשישים לשוק העבודה. וזה מקור חשוב. אני מודה לך מאוד, תודה על שהרחבת את ידיעתנו ודעתנו. ספי עובדיה, כתבנו הפוליטי שלנו.